שלום, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו בזמן הכנסת של יום חמישי אחר הצהריים לסיכום השבוע. אני נווה דרומי, איתי היום באולפן, ילווה אותי לאורך השידור, עורך דין דוד פטר מפורום קהלת. שלום דוד. שלום. תודה שהצטרפת אלינו, יש לנו הרבה על מה לדון היום. אני רוצה לעבור לנושא הפוליטי של היום, ובשביל זה יש לנו פה את הכתב הפוליטי שלנו של ערוץ 20, הלל ביטון רוזן. שלום נווה. בוא נתחיל עם האסון. שקרה היום, השריפה בחורה שגבתה את חייהם של שלושה ילדים קטנים. כן, אסון מאוד מצער שמתרחש בחורה, כאשר חלד בן שלוש, לילה בת ארבע, ואח נוסף תינוק גם הוא נספה באותה שריפה. על פי החשד, ככל הנראה, מה שגרם לשריפה, זה היה איזשהו משחק בין הילדים של אש, ומדובר על אסון מאוד מצער. האש התפשטה בחדר הילדים, פינו אותם למרפאה המקומית בחורה, שם הצטרפו צוות של מגן דוד אדום, שלמעשה ניסה להציל את חייהם, אך לא הצליח. הקביעות היו קשות מאוד, מדובר על אסון מאוד כבד, הוכרזו בתוך חורה שלושה ימי אבל בעקבותיו. צריך להיזהר, צריך מאוד להיזהר עם הילדים הקטנים. מאוד להיזהר, לפקוח עיניים, תודה רבה, זה באמת אסון נורא, צריך לתת על זה את הדעת, ובאמת חבל שזה קרה, אבל מכאן ועלה תמיד, תמיד, תמיד חשוב להקפיד. חד משמעית. עצוב, שולחים את תנחומינו, במעבר מאוד מאוד חד. פוליטיקה, בואו נדבר על האירועים הפוליטיים של הימים האחרונים. היום ימינה יוצאת בקמפיין של שלטי חוצות מאוד אגרסיבי, אפשר לקרוא לזה ככה, או מאוד חדשני. כן, מאוד חדשני. בעצם הקמפיין זה אולי הילד לא זמרת, אבל היא תדע לטפל בכלכלה, במשפט ועוד. יש גם מי שיטען שאולי באמת מדובר פה באיזשהו קמפיין מתוזמן, שאפילו אני שמעתי כל מיני אמירות, אני לא אתפלא אם היא בעצמה ידעה שידליפו את הסרטון, כמובן שאין לזה שום ביסוס, אבל הם באמת לקחו את אותו סרטון הומוריסטי, סרטון שהוא ללא ספק מעלה חיוך להרבה מאוד אנשים, ובעצם מנפו אותו לאיזשהו קמפיין. אני יכול להגיד שהיום בבוקר, כאשר אל שקל התראינה כאן אצלנו בתחות של בועז גולן, ביחד עם גדי נס, היה רעיון מאוד מאוד טעון, בועז באמת ניסה כמה וכמה פעמים להבין ממנה שני דברים מאוד פשוטים. האם היא מתנגדת למהלכיו של היועץ המשפטי לממשלה? לא קיבל ממנה תשובה ברורה ואפילו לא חצי תשובה. ויתרה מכך, האם היא ונפתלי בנט וכלל הסטייה שלהם ישבו אך ורק בממשלת ימין, לרבות לא ישבו עם העבודה, מרץ, גם כאן הוא לא קיבל ממנה תשובה גם ברורה. גם לא על העבודה ומרץ? על שום דבר. וגם, את יודעת, צריך להגיד שאני לא יודע אם זה לזכותם או לחובתם. מהרגע שנפתלי בנט הכריז עצמו כמועמד לראשות הממשלה, הוא אף פעם לא אמר בקולו, אני לא אשב עם מרץ תחת אותה ממשלה. זה משהו שחשוב להגיד שלאורך כל הדרך הם דבקים באותו קו, ורק צריך באמת להקשיב להם. אבל הוא כן אמר השבוע שהוא לא יושב תחת יאיר לפיד. זה לא בעצם גם אמירה לפי הוא לא יושב עם מרץ, לא? ממש לא. הוא לא יושב תחת יאיר לפיד בתור ראש ממשלה, שגם את זה אני לא בטוח כמה הדבר הוא נכון, אבל אם הוא ירכיב קואליציה, נפתלי בנט, שיאיר לפיד יהיה תחתיו, וגם תחתיו ישבו העבודה ומרץ הכל כדי להזיז את נתניהו מכס השלטון, אז מבחינתו הדבר הזה הוא ראוי. מתן כהנא כבר אמר את זה בעבר, ואז אחר כך הילד שקד מיהרה לתקן, אבל שאמרו לה, אז אומר שממש לא תשבו איתם, היא לא אמרה את זה, והם כל הזמן חוזרים על אותו מסר, נשב עם מפלגות ציוניות, מרץ מגדירה את עצמה מפלגה ציונית, מכאן ועלה כבר איזה עניין של כל אחד ודעתו האם הם אכן כאלה, ואנחנו לא נשב עם מי שנתניהו בעצמו לא יושב איתו תחת אותה ממשלה. אז זה כרגע הקמפיין של ימינה, שהאם בסופו של יום הוא יניב ממשלת ימין, כן או לא, צריך לראות באחרי ה-23 במרץ מה יקרה. בוא נעבור לקמפיין הליכוד, ובכלל הבחירות האלה שנראות האמת די מנומנמות. יפה מאוד, אז אני רוצה באמת להזכיר, אנחנו כבר למודי ניסיון במערכות בחירות, במיוחד בשנתיים האחרונות, שגם מערכת הבחירות האחרונה, התנאה הייתה חודש לפני. היום אנחנו נמצאים פחות משלושה שבועות לפני, ואנחנו עדיין לא מרגישים את מערכת הבחירות. עדיין אנחנו לא רואים את השטח מבעבע, ובטח שלא כמו שהתרגלנו לראות בעבר. עכשיו, יש לזה שני מאפיינים. אחד, כל מה שקשור בשטח, בצמתים, בכנסים עם פעילים בחוגי בית, לא קיים בגלל מגבלות הקורונה. שתיים, כפי שזה נראה, המפלגות למדו שהכל נקבע
שבועיים, לרבות שבוע לפני, ושם מרכזות את המאמץ, לשם שומרות את מירב המשאבים, ודאי הפיננסים שלהם, וכנראה מה שאנחנו באמת צפויים לראות כבר בשבוע הבא, שבועיים הבאים, זה פשוט בליץ, בליל של מסרים, כבר הליכוד בחר את המסר שלו, זה או אנחנו או לפיד, הדבר הזה גם משרת את יאיר לפיד, מיד אני ארחיב על כך, אבל גם מצידו של יאיר לפיד וגם מצד שאר המפלגות, כולם מחכים לשבוע האחרון, לפי מה שאני מבין גם צפויים לשלף כל מיני שפנים נקרא לכך, אולי כל מיני פרשות מעבר שצפויות לעלות, וזה באמת לאן שאנחנו הולכים. אגב, בהקשר של שפנים, זה אמנם לא שפן, אבל אנחנו רואים את ההודעה של בית הדין הבינלאומי בהאג. זו הודעה שלא צפו לה בליכוד. נכון, לא צפו לה בליכוד, אבל יאמר לזכות נתניהו, שמאז הוא מעולם הוא נלחם בבית הדין בהאג, וגם הפעם, אני מזכיר, בפעם שעברה שבית הדין בהאג יצא בהחלטה, דונלד טראמפ אמר, הבית הדין הזה הוא אנטישמי, אנחנו מגנים אותו מכל וכל, אין לו שום סמכות לשפוט את מדינת ישראל. וגם עכשיו, אחרי שהתחלף שלטון, ויש לנו את ג'ו ביידן, שעומד בראש ארצות הברית, הוא גם מגבה את מדינת ישראל, הוא גם מגנה את בית הדין בהאג, אז בעניין הזה, מרב האש ממש לא מופנית כרגע לבנימין נתניהו, אלא לבית הדין בהאג, מהעבודה ועד מפלגות הימין, מלבד מרץ, כולם מגנים. אני רוצה רגע, זה שאמרת מלבד מרץ זה מאוד מעניין, אנחנו גם נשמור את זה אחרי זה לרעיון עם אבי דבוש, אני רוצה רגע לפנות לעורך דין דוד פטר, מפורום קהלת, אתה שומע מה שאומר הלל על ארצות הברית, והיחס שלה לבית הדין בהאג, אנחנו באמת רואים אותה תגובה, כמו לא אותה תגובה, אבל אנחנו רואים גיבוי מלא של ארצות הברית לנושא הזה. אז קודם כל, כרגע, לפי הודעת ארצות הברית, כרגע באופן פורמלי, יש גיבוי מלא. עכשיו צריך להבין את הרקע לגיבוי הזה. ארצות הברית נתקלה בבעיה דומה. גם כנגד ארצות הברית נפתחה חקירה בבית הדין להאג, בעניין מלחמת עיראק ואירועים נוספים. וארצות הברית פתרה את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה. קודם כל, ארצות הברית היא לא חלק מהאמנה שחתומה על בית הדין בהאג. גם ישראל. גם ישראל, נכון. עכשיו, ברגע שנפתחה חקירה, ארצות הברית העבירה חוק, שהחוק הזה כונה בתקשורת בצורה קצת מליצית, חוק הפלישה להאג. כלומר, החוק מסמיך באופן עקרוני את ארצות הברית לנקוט בכל פעולה, אפילו פעולה כוחנית צבאית, כדי לשחרר כל אדם שנעצר בצו שהוציא בית הדין בהאג. כלומר, יש פה איזשהו דגל אדום, שימו לב, אנחנו רציניים. לכן הגיבוי של ארצות הברית לישראל הוא גיבוי אותנטי בעיניי, במובן הזה שגם הם רואים את עצמם כנאבקים מול בית הדין להאג באירועים שונים, וגם הם רואים את הצביעות הרבה שבה פועל בית הדין כנגד דווקא מדינות המערב, ומעלים עין לחלוטין מהמדינות שבאמת מתבטאות בהם פשעים חמורים. אבל מה נותן לנו הגיבוי הזה בפועל? איך זה משרת את מדינת ישראל בסיטואציה אליה היא נקלעה. אז צריך להבין את המישור הטכני. במישור הטכני, בית הדין בהאג לא יכול לעצור אף אחד. בית הדין בהאג יכול להוציא צווי מעצר, והצווים הללו צריך לכבד אותם במדינות אחרות, שהם בפועל יש להם שוטרים. אוקיי? עכשיו, בעצם יש פה איזשהו תווך דיפלומטי. כדי להוציא לפועל צו מעצר, צריך שאנגליה, צרפת וכולי, ישתפו פעולה עם צו המעצר הזה. לכן הלחצים הדיפלומטיים, הלחצים הפוליטיים במישור הבינלאומי, הם לא בשולי ההליך המשפטי, הם לב עניינו של ההליך הזה. אז מה עכשיו, מה הצעדים הבאים שישראל צריכה לעשות? למעשה, מדינת ישראל צריכה בשלב הזה לחלוטין להפסיק כל שיתוף פעולה שהיה עד היום. היה עד היום שיתוף פעולה לא פורמלי, נתנו למשלחת מהאג לבקר פה לדוגמה, אפילו נכתבו מאמרים בעיתונות הישראלית. משלחת של האג הייתה בישראל? היו נציגים של בית הדין בהאג בישראל, אספו מידע, ישראל נתנה להם להיות פה, תוך שיתוף פעולה לא פורמלי. כלומר, מדינת ישראל באופן פורמלי העבירה עמדה שאין להם סמכות, אבל עצם העברת העמדה הזו היא גם הכרה מסוימת בשיח, וגם הנוכחות שלהם כאן. את כל הדברים האלו צריך להפסיק לחלוטין. כלומר, מדינת ישראל צריכה להשתתף יחד עם ארצות הברית בעמדה חד משמעית של מדינות המערב שמנהלות מלחמות על פי חוק, על פי דין, ודווקא כנגדן מוצאים את צווי המעצר הללו ואת החקירות הללו מסיבות פוליטיות לחלוטין. אני רוצה לקחת את הנקודה הפוליטית הזאת, הלל, אם אתה זוכר, אנחנו שמענו לפני כשבוע שהיועץ המשפטי עצר את העברתם של החיסונים למדינות מסוימות שאיתם יש לישראל קשר. שבמצב הזה אנחנו שומעים שבעצם הסמכות לעצור קצינים נתונה בידי מדינות מסוימות. איך ייתכן
שאותם חיסונים עדיין לא עוברים לאותן מדינות. יש לנו גם אינטרס עכשיו בייחוד שהחיסונים האלו יעברו. איפה זה עומד? איפה זה עומד? יש יועץ משפטי לממשלה שידו בכל, והוא כאן זה שמכתיב מה יקרה, איך, למה וכמה. רק עכשיו הוא מוציא הודעה ואופ, ממנים שרים ועוד דברים. צריך לומר בהקשר הזה לצופים, שאנחנו מדברים על הודעה שיצאה היום. כן, כן, שהיועץ המשפטי לממשלה שלח לכל המשרדים שיש שר זמני, למנה שר קבוע. איך עושים את זה שבועיים, שלושה לפני הבחירות? זה לא ריאלי, אבל שיבושמנו. אז גם בהיבט הזה, אותו יועמה שמסרב להעביר את החיסונים למדינות זרות, אבל מעלים עין לחלוטין מחיסונים שמועברים לרשות, שזה אגב גם משהו שצריך להגיד אותו. ואותו יועמה שכבר בעבר אנחנו כאן פרסמנו, שמנע גם כל מיני פעולות צבאיות בסביבתה של ישראל כנגד שכניה הממש לא טובים. זה באמת אותו יועמה, כמו שאת אומרת, שמטרפד העברת חיסונים למדינות. צריך לומר עניין על חוות הדעת של היועץ המשפטי בעניין החיסונים. חוות הדעת של היועץ המשפטי למעשה מתעלמת לחלוטין מכך שחוק נכסי המדינה מגדיר במפורש ששר האוצר וגם גורמים שהוסמכו במפורש, כמו לדוגמה המוסד והמלל, מוסמכים לנהל עסקאות בנכסי המדינה, והם בעצם מוסמכים, הסמכות הועצלה להם על ידי הממשלה. ולכן יש חוק מפורש במדינת ישראל. אתה אומר שיש חוק שמאפשר למדינת ישראל לעשות יוזמות כאלו שנחתמו על ידי המוסד או המלל, גם בלי אישור היועץ? כל אדם עם גוגל ביד יכול לבדוק את חוק נכסי המדינה ולבדוק כיצד מבצעים הסמכה. כל ההסמכות הללו נעשו, שר האוצר מוסמך במפורש בלשון החוק, המלל והמוסד הוסמכו בפרסומים של החלטות ממשלה, אין שום בעיה, בוודאי שאין דבר כזה, עקרונית, משפטית, אין דבר כזה, החלטה של הרשות המבצעת שכפופה לאישור יועמ"ש. זה לא קיים במשפט הישראלי. אז למה זה מכובד? למה מדינת ישראל, אם אתה אומר שכל אחד יכול לפתוח גוגל ולראות את זה, למה מדינת ישראל לא מעבירה את החיסונים האלה? אז הסיבה כרגע היא פוליטית, בעיניי. כלומר, יש ממשלה פריטטית, וכרגע חצי מהממשלה, החצי של ראש הממשלה החליפי, כרגע תוקעים את המהלך הזה, אולי זמנית, אולי יותר מזה, אני אישית לא יודע, אבל את שואלת אותי במישור המשפטי, במישור המשפטי, שר האוצר מוסמך לנהל את העסקאות הללו, ראש המוסד מוסמך לנהל את העסקאות הללו, ויור המלל מוסמך לנהל את העסקאות הללו, על פי דין נוהג היום. מעניין מאוד. אני רוצה לצרף לדיון את הודיה קריש חזוני, כתבת מדינית של מקור ראשון. שלום הודיה, אחר הצהריים טובים. שלום נווה. מה שלומך? תראי, הודיה, אנחנו רצינו לדבר איתך על הנושא של האג. אנחנו שומעים פה את עורך דין פטר מדבר על זה, שלמעשה לבית הדין בהאג אין יותר מדי שיניים. בסופו של דבר, מי שמבצע את המעצרים, אלו מדינות מסוימות שיכבדו את צו המעצר של בית הדין. אז על מה ההיסטריה? באמת יכול להיות שהעניין של המעצרים, שהוא מבהיל והוא מאוד לא נעים, קצת ככה מנופח, אבל שזה מאוד טבעי, כי אף אחד לא רוצה להגיע למצב שבו באמת בן אדם ימצא את עצמו בפני צו מעצר שהוא לא יודע עליו, כי הם יהיו חסויים, יגיע לאיזושהי מדינה ופתאום יגלה שהוא עצור ומוסגר לבית הדין. אבל זה באמת לא החשש המרכזי. בעיניי, אני חושבת, ויש ככה כל מיני, רואים את זה במציאות, שיש את האפקט המצנן של בית הדין שכבר מתרחש. זאת אומרת, אם למשל סיפור מאוד מפורסם שהגיע ככה לכל הכותרות, זה היה העניין של המאחז הפלסטיני הבלתי חוקי חאן אל אחמר למשל, ששם התובעת בן סודה העירה לגביו שפינוי שלו ככה יגרור איזשהו הליך, ועלול לגרור איזשהו הליך, וישראל נמנעה מלפנות אותו. זאת אומרת, כבר יש דברים, או כל הצמידות המשפטית המאוד משמעותית לכל פעולה צבאית, כבר יש דברים שישראל מאוד מאוד מתחשבת בדעה של האג, בדעה של בית הדין הפלילי הבינלאומי, והנה, זאת אומרת, אנחנו גם ככה נזהרים על כל צעד ושעל, וגם בסופו של דבר התהליך מתקדם, ונפתחת חקירה, ואף אחד לא מתכוון לעצור אותה, וכל פעם ככה יש גורמים ישראליים שתולים תקוות, לא, הם לא יקבו שיש סמכות, או היא לא תפתח כל כך מהר בחקירה, או עכשיו יש איזשהו לומר שנראה מה התובע החדש, יגיע ביוני יגיד, אבל לא, זאת אומרת, הבית הדין הזה הוא מוסד מאוד מוטה, הפלסטינים מנצלים אותו היטב, ההחלטות שלו היו נגד ישראל, ולכן בעיקר אנחנו צריכים להיזהר מהאפקט המצנן הזה. זה נכון שבית הדין כבדין, השיניים שלו הן לא קיימות, הן תלויות במדינות שחברות. הודיה, אני רוצה לשאול אותך בהקשר של היחסים עם ארצות הברית, יכול להיות שהאמריקאים יבואו ויאמרו, תקשיבו, אנחנו בנושא הזה איתכם לגמרי, אבל קחו בחשבון שאנחנו רוצים מכם שתורידו את הרגל מהגז בנושא האיראני.
תראי, יש, מזכיר המדינה בלינקן פרסם הודעה ככה באמת די משמעותית, שאומרת שהם ככה מתנגדים והם מאוכזבים מההחלטה, ושהם תומכים בביטחון של ישראל. האם יהיה פה איזשהו סחר מחר כזה? יכול להיות. בוא נראה גם, את יודעת, מה זה אומר בנוגע לבנייה ביהודה ושומרון, שבישראל יש איזושהי תקווה להחזיר את ההסדר שהיה בתקופת טראמפ של 4 פעימות בשנה, או אפילו פחות, שישרו בנייה צמודת דופן. כרגע הכל בתהליך ממש ככה של בניית יחסי עבודה בין ישראל לארצות הברית, וגם אנחנו 3 שבועות לפני בחירות, זאת אומרת, יכול להיות שכל התהליך הזה עוד 3 שבועות ייפתח מחדש, כי תהיה פה ממשלה אחרת, שתחשוב דברים אחרים על האג, שתחשוב דברים אחרים על איראן, ולכן בהחלט מסתמכים על איזשהו שיתוף פעולה ללכת יד ביד עם האמריקאים, אבל הנושא הזה, לפחות עד הבחירות, מאוד לוט בערפל. מה אנחנו שומעים מראשי יש"ע, מראשי ההתיישבות בנושא הזה, לגבי ההבנה שאולי נצטרך לעצור בנייה? תראי, אף ראש רשות ביש"ע לא ממש הולך לו בקלות עם נושא הבנייה. זאת אומרת, אפילו בתקופת טראמפ, באמת הנשיא הכי אוהד, והממשל הכי מפרגן, ומזכיר המדינה פומפאו שביקר ביקב פסגות ממש בזמן האחרון לפני שהוא עזב את התפקיד, תמיד הבנייה הייתה עניין מסובך, הנה הזכרנו את הסיפור הזה של הפעימות והישיבות מטה שצריכות לקבל אישורים, תמיד זה עניין מורכב, ומי שהוא ככה, מי שבונה ביוש, יודע שהוא צריך לעשות את זה גם מול כל מיני התנגדויות בינלאומיות, ומי שחושב שההתיישבות ביוש היא קריטית למדינת ישראל, היא ימשיך לעשות את זה בגבולות מה שניתן יהיה ומעבר. כן. הודיה קריש חזוני, מקור ראשון, כתבת מדינית, תודה רבה לך. תודה לכם, להתראות. אנחנו חוזרים לאולפן. אלן, תראה, זו סוגיה באמת, תפסה את הליכוד בזמן בחירות. כן. מה עושים? מה הליכוד, איך הליכוד מתמודדת עם הסיטואציה הזאת? תראי, כרגע, כל מה שקשור בחירות ומפלגת הליכוד, אנחנו רואים, איך הגדיר את זה אחד מהשרים ששוחחתי איתו, כמו הראיות שישנות בספארי בשמש, והם כאילו מחכים שאיזה זברה תעבור כדי לטרוף אותה. אנחנו עדיין לא רואים את מה שהתרגלנו לראות ממפלגת הליכוד, ודאי לא בכמה מערכות בחירות האחרונות. אין כרגע שום תגובה להרבה מאוד דברים אקטואליים שקורים, מלבד דבר אחד, שזאת הקורונה. והסיבה היא כי הם באמת מזהים על פי הרבה מאוד סקרי עומק, את העניין הזה שהוא מאוד מאוד משמעותי לציבור, ובו הם רוצים להמשיך ולסטט כדי לצמוח על המנדטים מצד אחד, ומהצד השני, כמו שכבר אמרתי לך, זה כמה שיותר לחזק את לפיד, במרכאות, בכדי להחליש את סער ואת בנט, שם הם סבורים שהמנדטים שלהם מה נמצאים. מה הם יעשו אם יהיה סגר נוסף לפני הבחירות? מה זה, סליחה? מה יעשו בליכוד אם יהיה סגר נוסף לפני הבחירות? הליכוד היא די קובעת אם יהיה סגר נוסף לפני הבחירות, ולא יהיה סגר נוסף לפני הבחירות. הנה, אני ככה מגלה לך ולצופים, אין שום סיכוי. בין אם זה לצערי או לא לצערי, או לצערי מישהו במדינה. כי ההחלטה פוליטית לא יהיה סגר. חד משמעית, יתרה מכך, גם אם הליכוד בסופו של דבר יבוא ויגידו, טוב, אנחנו מגלים אחריות ולעזאזל הבחירות, בוא נלך לסגר, ומערכת הבריאות כולה תמליץ על סגר, אני לא חושב שהצד השמאלי היום בממשלה, שזה בני גנץ, הם אלה שהמליצו על סגר, הם כבר אמרו את זה באמירה מפה ופה, מכל קצה, אבל... אם בסופו של דבר כחול לבן לא תהיה בכנסת הבאה, והיא תישאר מחוץ לאחוז החסימה, אבל עדיין הם יהיו חלק מהממשלה במצב הזוי, אז כנראה אנחנו נראה פה משהו שהרבה זמן, או בחיים לא חזינו אותו, שיש למעשה שרים שהם לא חברי כנסת כולם, ולא בגלל חוק נורווגי, ויש להם השפעה של 50% בניהול המדינה, ואז בהחלט תתאחד שאנחנו נצטרך לראות בתקופה שבה ראש הממשלה מנסה להרכיב ממשלה הבאה, שיש כבר לא מקלות בגלגלים, יש עמודים בגלגלים, ומישהו שעומד לפני הרכב ולא נותן לו לנסוע. הלל ביטון, הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. ואנחנו עוברים ישר לשר צחי הנגבי, מפלגת הליכוד. שלום, השר הנגבי. שלום, שלום, יערה. נווה. נווה? נווה. אמרו לי יערה, אז עכשיו נווה, אני לא רואה אותך, אבל שומע. זה בסדר, העיקר שאתה שומע אותי. תראה, דיברנו קודם על בית הדין בהאג, ואני רוצה טיפה לדבר על הנושא הזה ברמה הפרקטית. מה מדינת ישראל עושה כדי להגן על קצינים שאולי יעצרו במדינות זרות?
אנחנו כמובן מודעים לאיום הזה כבר מזה שנים. הרשות הפלסטינית יזמה אותו בדיוק מתוך הכוונה והמגמה שהציינת, לנסות לשתק את פעילותו של הצבא, גם של הדרג המדיני שמנחה את הצבא, וכמובן גם את המפקדים הבכירים. אנחנו מחויבים להגן עליהם, אנחנו מנהלים מערכה דיפלומטית, ארצות הברית שותפה למערכה הזו, גם מדינות נוספות בעולם, קודם כל כנגד עצם הלגיטימציה שבית הדין נתן לדבר שלא קיים, למדינה פלסטינית שלא קמה וגם לא תקום, וכמובן גם לעצם העיסוק שלהם בסוגיות שלא רלוונטיות, כי ישראל איננה חברה בבית הדין הזה. זה מאבק, הוא ארוך, הוא יהיה כמובן לא רק שלנו, אלא מאבק בינלאומי, אבל המטרה הבסיסית להגן על הלוחמים שלנו, כדי שיוכלו לפעול בעין מפריע במסגרת המחויבות שלהם להגן על ביטחון המדינה. אבל השר הנגבי, ברמה באמת הפרקטית, איך ניתן לעשות את זה? אם עכשיו חלילה יש קצין שנעצר במדינה מערבית, מה מדינת ישראל עושה? הרי הייעוץ המשפטי של ישראל, צריך לומר, מערכת המשפט של ישראל נכשלה בנושא הזה של הגנה על חיילי צהל, אז מה יהיה הצעד שאותו ישראל תנקוט, שבו ישראל תנקוט, במידה וייעצר חייל צהל? אנחנו רחקים שנים מהסיטואציה שאת מציינת, אבל היא יכולה להיות, והיא יכולה להיות מעשית. כרגע המערכה היא כמובן במישור הדיפלומטי והמעשי, כדי למנוע בכלל את ההגעה אל המקום הזה שאת מציינת. לכן אני לא רוצה לעסוק בנושא פרקטי, כי בזאת אני למעשה מכשיר את הלגיטימציה של התפתחות כזו. אנחנו נאבקים כנגד עצם קיומה של חקירה שמעמידה את מדינת ישראל על המוקד, כאשר אותו בית דין שלא מעמיד לדין, לא את איראן ולא את סוריה, למעשה מבודד אותנו. אבל איך אפשר להיאבק בזה? מה הם הכלים שבהם נאבקים בעצם החקירה? הכלים הם כלים דיפלומטיים, לייצר לחץ של מדינות רלוונטיות, מובילות בעולם, של מעצמות שאינן חברות בבית הדין, למשל גם סין וגם רוסיה, לא רק ארצות הברית, גם הן אינן חברות בבית הדין, ולא נתנו לו למעשה את ההכשר בכך שלא הצטרפו אליו. גם ישראל כמובן לא הצטרפה לבית הדין הפלילי בהג, וזאת מערכה שאני מאמין גם שנצא ממנה כשידנו על העליונה. השר הנגבי, שאלה. עד כה היה שיתוף פעולה לא פורמלי של מדינת ישראל עם בית הדין, כמו היתר למשלחת של בית הדין לבקר בארץ, והעברת מידע והעברת טיעונים בעניין הסמכות. האם שיתוף פעולה מהסוג הזה, הבלתי פורמלי, יימשך, או שיש כאן כרגע חיתוך והפסקת כל שיתוף הפעולה עם בית הדין מטעם מדינת ישראל? אני לא יכול להתנבא, זו החלטה שאמורה ליפול בקבינט. ראש הממשלה מנהל בנושא הזה כבר מזה תקופה ארוכה, שיחות מעמיקות עם כל המומחים הרלוונטיים בישראל וגם מחוץ לה. כמובן זה לא תהיה החלטה סודית, כשישראל תקבל החלטה היא תודיע עליה. אנחנו קודם כל נאבקים בעצם העובדה שהרשות הפלסטינית היא זו שלמעשה עומדת מאחורי כל התעלולים האלה. ולכן צריכים לגבות מחיר מן הרשות הפלסטינית. הם פועלים בניגוד להסכמי אוסלו, הם למעשה מדינה, לא מדינה, אלא ישות שהתחייבה שלא לפגוע בישראל, וזאת פעולה של פגיעה. איזה מחיר למשל? בישראל. יש המון מחירים, אני לא מחליף כרגע את ראש הממשלה, יש דיונים בנושא. הקבינט שבו אני חבר יהיה שותף להם. הרשות הפלסטינית לא יכולה שלא לצאת כמי שמשלמת מחיר מדיני משמעותי על הפעילות הזו. השר הנגבי, האם ממשלת ישראל חושבת לבחון האם יש ארגונים במדינת ישראל שאספו חומר והעבירו את החומר לבית הדין בהאג? בית הדין למעשה אישר לתובעת להגיש או לקיים חקירה, רק בתום חקירה נופלת החלטה אם להגיש או לא להגיש תביעה. אבל החקירה הזאת היא בשני מובנים. אחד מהם איננו קשור לראיות
שצריך להעביר. היא נגד מדיניות ההתיישבות של מדינת ישראל בארץ ישראל, ביהודה ושומרון. פה הדברים האלה הם גלויים, אנחנו מאז 1967 מתיישבים בכל חבלי המולדת, לא מסתירים, לא מתחבאים, לא עושים את זה מתחת לרדאר. זאת הארץ שלנו ואנחנו זכאים לשבת בה. וכנגד הפעולה הזאת הישראלית הוגשה תביעה על ידי הרשות הפלסטינית. בנושא האחר, נושא של מבצע צוק איתן, אני מניח שהתובעים, אם באמת טיפול החלטה להגיש תביעה, יתבססו בין היתר על ארגונים ישראלים שהפכו להיות מלשינונים, שמוציאים את דיבת מדינת ישראל רעה. גם הם לא עושים את זה בצורה סמויה, הם מופיעים לצערנו בפורומים בינלאומיים, שוברים שתיקה, בצלם, גורמים אחרים, ולמעשה מגדפים את מדינת ישראל ואת לוחמיה ואת קציניה. זה כמובן נושא שנמצא בוויכוח ציבורי כבר הרבה הרבה שנים בישראל. השר צחי הנגבי, אני רוצה שנלך לתחום הפוליטי. בוא נדבר על דברים מהותיים. אתה מה שנקרא שייך לדור נסיכי הליכוד. ואנחנו רואים בתקופה האחרונה, בייחוד עם הקמת תקווה חדשה של גדעון סער, שהנושא הזה עולה שוב, דן מרידור, לימור לבנת. איפה אתה מוצא את עצמך בתקופה הזאת? אלה נסיכים שעזבו את ממלכת הליכוד. מזמן הם כבר לא איתנו, לא נפשית ולא מעשית, והם פועלים כנגד הליכוד, כל אחד בדרכו, כל אחד באמצעים העומדים לרשותו. אני גאה להיות מה שנקרא נסיך בליכוד, שזה לא מובן שיש לי איזה פריבילגיה. נסיך בליכוד זה אומר שההורים שלו היו לוחמי המחתרות. ואכן זכיתי להיוולד בבית שגם האב וגם האמא היו לוחמי לחי, נאבקו לעצמאות ישראל, נאבקו למעשה לחירות העם שלנו, ישבו בבתי סוהר, שניהם ברחו מבתי הסוהר. אבל השר, אני מאוד גאה להמשיך את דרכם. אבל השר הנגבי, אני מניחה שהם היו יושבים פה, בוודאי אומרים לך שגם אתה עזבת את הליכוד וחזרת. אז מה ההבדל? באותה מידה, יכול להיות שאם גדעון סער היה מציע לך הצעה מספיק מפתה, אולי היית מצטרף אליו, לא? אני לפני 15 שנה עזבתי יחד עם יושב ראש הליכוד, אריאל שרון, ורוב חברי הכנסת, או לא רוב, אבל חלק גדול מחברי הכנסת, ושרון נעלם לנו עוד באותם חודשים, ולכן נתקעתי במפלגה שלא הפיינה את ההשקפות שלי, ולכן מהר מאוד מצאתי את מקומי חזרה בבית, בתנועה שלנו. האנשים שאת מזכירה, הם פשוט עזבו את השקפת העולם שלנו. הם לא תומכים בהחלת הריבונות ביהודה ושומרון כמוני, הם לא תומכים בקו תקיף בנושא האיראני כמוני, הם למעשה לא ליכודניקים. דן מרידור, לימור לבנת. זו תופעה שהיא לא חדשה. אני שואלת, דן מרידור ולימור לבנת הם לא אנשים שתומכים בהחלת ריבונות? ממש לא. בוודאי ש... לימור אני לא יודע, אבל דן מרידור ולמעשה כל האנשים שלמעשה בשעתו עזבו את הליכוד, אם את זוכרת, אהוד אולמר, ציפי לבני, רוני מילו, אחרים, הם... העמדות שלהם לאורך השנים הפכו להיות יותר ויותר רחוקות משלנו, זו זכותם, אבל אי אפשר להציג אותם יותר כאנשים שמאמינים בהשקפת העולם הלאומית מבית מדרשו של זאב ז'בוטינסקי. מעניין מה לגדעון סער יהיה לומר בנושא הזה. אתם אגב, במידה ותקימו ממשלת ימין, לא תהיה לכם בעיה לצרף את גדעון סער אליכם? אני חושב שהוא קיבל החלטה אסטרטגית, הוא נותן לה ביטוי מדי יום, הוא מחרים את ראש הממשלה, הוא למעשה יצטרף למחנה רק לא ביבי, זו זכותו כמובן, אבל אני חושב שאנשי ליכוד רבים לא נוהים אחרי הגישה הזאת, והעובדה היא שבאמת הליכוד לא רק שלא נחלש מאז שקמה המפלגה של גדעון, למעשה הוא אפילו התחזק. אני זוכר שביום שגדעון הקים את מפלגתו, היו לנו בערך 27 מנדטים, היינו אנחנו באזור ה-30. אני חושב שהוא לא ילך איתנו, והוא, כמו שהוא חתם אצל ברקוביץ', הוא לא
ישתתף בממשלה תחת ראש הממשלה נתניהו, ואנחנו נשיג 61 מנדטים גם בלעדיו. איך אתה מסביר את הטינה הזאת שנוצרה, את האיבה הזאת שנוצרה? משקעים אישיים זה חלק מהחיים האנושיים, זה לא דבר שמאפיין מפלגה אחת או אחרת, ראינו מה שקרה בין עופר שלח לבין יאיר לפיד, ראינו מה שקרה בין בוגי יעלון ובני גנץ, ראינו מה שקרה בין ניסנקורן ובני גנץ, זה בעיקר קורה כשלאנשים עצה הדרך, הם לא מסוגלים יותר להמתין לבוא הרגע המיוחל, וזה באמת תמיד נראה לי טעות. אנשים צריכים לתת גיבוי לראש המפלגה שלנו, בנימין נתניהו משכבו ומעלה, ההישגים שלו הם באמת ברמה בינלאומית, וטוב היו כולם אם היו מחכים, כמו שאני מחכה לרגע שבו יהיו חילופי גברי בליכוד, תהיה התמודדות, כולנו נוכל להתמודד. בינתיים יש לנו מנהיג שאינני חושב שיש בעולם היום מנהיג עם שיעור הקומה הזה, עם החוכמה הזאת, עם הפרספקטיבה ההיסטורית, עם הידע הכלכלי, עם המנהיגות, עם הנכונות להתעמת עם עולם ומלואו למען האינטרסים של מדינת ישראל, אבל לא צריכים לגלות קוצר רוח. מעניין דווקא מה שאמרת בין השורות, שאתה מחכה ליום שאחרי, כי היום שאחרי היא היום עמוס תחרות מאוד רצינית. כן, זה מאפיין את הליכוד מאז ומעולם. למעשה, מאז שמנחם בגין, שהיה באמת מנהיג יחיד, סיים את כהונתו ב-1983, כבר אז אנחנו הוכחנו שאנחנו מפלגה דמוקרטית, אז התמודדו על כהונתו של בגין יצחק שמיר ואריק שרון ודוד לוי, וכששמיר סיים התמודדו בנימין נתניהו ודוד לוי ואריק שרון ובני בגין בשעתו ומשה קצב ואהוד אולמרט והיו רבים אחרים. אנחנו יודעים בסופו של דבר לנהל מערכה לבחירת המנהיג שלנו, וכל מי שמכבד את ההכרעה הדמוקרטית צריך להתייצב ביום שאחרי ולחזק את מי שנבחר. השר צחי הנגבי, הליכוד, תודה רבה לך. תודה לך, נווה. אנחנו נותנים לפרסמות, תישארו איתנו, כבר נשוב. תודה רבה שחזרתם אלינו, אנחנו כבר עוברים למרואיין הבא, איתנו אבי דבוש, מנכ"ל רבנים לזכויות אדם, חבר תנועת מרץ, שלום אבי, אחר הצהריים טובים. שלום וברכה. תשמע, מרץ במצב לא טוב, ראינו באחד הסקרים השבוע שלא עוברת את אחוז החסימה, מה קורה? מה שקורה, אפשר לנתח קודם כל מבחינה פוליטית, בטח זכור לך שבשתי המערכות בחירות האחרונות מרץ לא רצה לבדה, בבחירות האחרונות ביחד עם העבודה ועם גשר היא השיגה 7 מנדטים, אז זו לא הפתעה, אין פה, הפעם לא היה חיבור, לא עם העבודה, לא עם מפלגות אחרות, ואולי צריך לשאול שאלות יותר שנים אחורה, איך מרץ, אולי השמאל הציוני בכלל, לא הצליח למצוא קהלים חדשים, אבל פוליטית, מערכתית, מבחינת ההיקף קולות, אני חושב שזה לא הפתעה לצערי. תראה, אני גם רוצה, אם אפשר שיעלו לנו מהקונטרול תמונה של סקר שנערך במגזר הערבי, אנחנו רואים שבמגזר הערבי יש יותר תמיכה לליכוד מאשר למרץ. תראה, אני לא סוקר, וסקרים זה באמת כלי מוגבל, הכלי שיש לנו אבל כלי מוגבל, אז אני לא יכול להגיד על זה הרבה, אני מודה שזה מפתיע. באפריל 2019, בפעם האחרונה שבחמישייה הראשונה של מרץ, היו 2 נציגים למגזר הערבי, אז היה איסאווי ואלי סלאלחה, אז מרץ קיבלה משהו כמו מנדט, קרוב ל-40,000 קולות באוכלוסייה הערבית, בחברה הערבית. אני מקווה שזה יקרה גם הפעם, אבל אני לא יכול להגיד למה הסקר הזה מראה משהו אחר. אתה חושב שאולי יש משהו במרץ שנתפס בציבור כאליטיסטי, כמנותק? ודאי, ודאי כן. כלומר, זה הדימוי. אפשר שוב להגיד, זה נכון יותר או נכון פחות, זה הדימוי. ושוב, מרץ לא השכילה, כמו מפלגות אחרות גם, אבל מפלגות שלא מצליחות לעשות את זה לאורך זמן, נעלמות, לא השכילה למצוא קהלים חדשים. בעניין הזה אני חייב להגיד, פוליטית כמובן, אני כמובן מתנגד, אני לא תומך בליכוד ומאוד אשמח שנתניהו יוחלף, אבל עצם זה שהוא הולך למגזר
או לחברה שנחשבת קולות עבודים לגמרי, וכל קול, אני לא יודע אם הוא יביא שני מנדטים, זה נראה לי מוגזם, אבל כל קול שהוא מביא מהחברה הערבית, זה איזשהו קול נוסף, זה מה שמפלגות צריכות לעשות. ומרץ לא השכילה לעשות את הדבר הזה, בזמנו כשהייתי כן מעורב ומהמנהיגות של מרץ, בין 2015 ל-2019, דחפתי מאוד שנלך לפריפריות, הקמנו גם בסופו של דבר את מטה הפריפריות, שפעל כמה חודשים לקראת אפריל 2019, והקים 10 סניפים חדשים בפריפריות, זה פעולה לאורך זמן, בגין עשה את זה 26 שנים, מ-51 עד 77, לצערי זו לא פעולה שהמשיכו לנקוט, ושוב, מרץ כמו מפלגות אחרות לא השכילה עדיין למצוא קהלים חדשים. אני רוצה לשאול אותך גם על אידיאולוגיה, על מהות. אם אפשר, אני רוצה לבקש שיעלו לנו את הסרטון של הקמפיין מרץ שראינו ביומיים האחרונים, בקמפיין עם סרטונים שונים של רואים אנשים ששואלים את הציבור לגבי שאלות שונות. בואו נראה את הסרטון. מכירים את זה שאתם יושבים כל החבר'ה מהפלוגה ואז אתם קמים לעצור ילד בן 12? שיכול להיות אח שלי. בגלל זה אני מצביע מרץ. תראה, זה סרטון שהוא יוצא בתזמון מאוד מעניין יחד עם ההחלטה בהאג. ויכול להיות שמה שמשתמע ממנו שבצהל נהנים לעצור ילדים בני 12. אולי זה גם מה שמטריע בוחרים? יכול להיות, אני חושב שבעניין הזה דווקא זה לגמרי לזכות מרץ, שהיא ישרה והגונה ואומרת את הדברים בצורה הכי ברורה ולא מתחמקת. אני חושב שהכיבוש והשליטה הצבאית בעם הפלסטיני זה דבר שהוא קשה לכולנו, כלומר דווקא ממקום ציוני ופטריוטי ויהודי, הדבר הזה בעיניי הוא בהחלט משהו שאנחנו צריכים לפתור ולתקן באופן עמוק. ואני אומר את זה, זה לזכות מרץ, כלומר, אם בסופו של דבר על זה מרץ טיפול, או על זה לא מצביעים לה, אני מעודד מפלגות לבוא עם מה שיש להם באופן לא, אמיתי. לא, השאלה עם מרץ שמנסה להציג את עצמה כמפלגה ציונית, עומדת מאחורי האמירה, לפי המשתמע, שחיילי צהל, כל מטרתם בחיים, או כל משימתם בחיים, היא לעצור ילדים בני 12 סתם. זה כבר פרשנות. אני לא שומע את זה מהתשדיר הזה. אני שומע שאנחנו שולחים גם את הילדים שלנו, גם את עצמנו. אני שרתתי חבריי כמובן, ובניי שעדיין לא בגיל צבא ישרתו בצבא. אנחנו שולחים אותם גם למשימות מאוד מאוד בעייתיות, וצריך למצוא דרך, זה מורכב, זה לא ביום אחד, וזה לא זבן וגמרנו, אבל צריך למצוא דרך לשנות את זה. אני חושב שהיום התפיסה של הימין, ממשלת הימין, נתניהו ובוודאי מי שמסביבו, גוררים למקום אחר, וטוב מאוד שבאה מפלגה, אגב, יהדות ומחלוקת וכו', ואומרת, יש לנו תפיסה אחרת, ובמובן הזה, דווקא אני משבח את מרץ, וזה תפקיד כן נכון שיש לה בחברה הישראלית, לבוא ולהגיד, יש אלטרנטיבה אחרת, גם כלכלית חברתית, גם מדינית, גם בנושאים של דת ומדינה, אני לא חושב שזו בעיה. אבי, אם אנחנו מסתכלים בציר ההיסטורי של הפוליטיקה הישראלית, אנחנו רואים שמפלגת העבודה היום נמצאת אולי בקצה השמאלי ביותר של ההתפתחות הפוליטית שלה. איך מרץ כרגע תבדל את עצמה בפני הבוחרים? כנראה שזה קשור באמת לשאלה הראשונה ולמצב של מרץ. אני חושב שזה בהחלט חלק מהעניין. אני רואה את הדברים שוב אחרת. אני רואה שאחד השברים והסדקים העמוקים בחברה הישראלית שפחות מתייחסים אליו, זה יחסי הכוח בין מרכז לפריפריות. ובהקשר הזה גם מרץ וגם העבודה, חייבים לומר ביושר, מבחינת הרשימות שלהם, הרבה יותר נטועות וקורצות למרכז. והמרכז מוגבל מבחינת היכולת באמת להביא עוד מצביעים. אז במובן הזה בוודאי שקשה הבידול. עדיין, הנה, אפרופו הסרטון הזה, אני חושב שהעבודה לפחות מנסה לשדר משהו אחר, ולא תמצאו כל כך אמירות על הכיבוש, לא תמצאו כל כך אמירות באמת בסגנון הזה של הפרת זכויות אדם, ובעניין הזה מרץ עדיין, יש שיגידו פחות מפעם, יש שיגידו יותר מפעם, עדיין מחזיקה את הדגל הזה. אתה כועס על מפלגת העבודה? שלא חברו למרץ? לא, אני חושב שיש מקום בגדול גם לתפיסה של שמאל ציוני, כמו שמפלגת העבודה לפחות הציגה את עצמה לאורך כל השנים, כמין מרכז שמאל,
ולצד זה מפלגה שהיא שמאל מחודדת, אנחנו רואים את זה גם בימין. ושוב, אם הדבר הזה באים לבוחר, בסופו של דבר זו הדמוקרטיה, באים לבוחר ואומרים, זו המנהיגות, אלו התפיסות, אלו הערכים, זה מה שאנחנו מציעים, אם לדבר הזה אין אלקטורט, זה מאוד מצער, אבל בסופו של דבר על זה קמה ונופלת מפלגה. אבי דבוש, מנכ"ל עובדים לזכויות אדם, חבר תנועת מרץ, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. ואנחנו עוברים לגיל ביילין, מועמד מפלגת העבודה, מקום עשירי במפלגת העבודה. אמרתי לך לפני השידור, אני אשאל את זה גם עכשיו, כי אנחנו מכירים, אתה לא משקף את מפלגת העבודה של היום. אתה מתון, אתה איש מרכז, ציוני, שמאל ציוני. אתה לא מתחבר לאמירות של מספר 7 שלכם, אתה לא מתחבר לאמירות של בלד. מה קרה למפלגה? קודם כל אני חושב שאני זה בדיוק המפלגה. זאת אומרת, גם השם שמכירים אותו מהמפלגה ב-30-40 שנה האחרונות, זה בדיוק מפלגת העבודה. אני גדלתי במפלגה הזאת, כל הערכים והאידיאולוגיות וכל מה שהמפלגה הזאת שידרה, זה בדיוק הבסיס שלי. זאת אומרת, אני מאוד מאוד מפלגת העבודה. יש עוד אנשים, מפלגת העבודה תמיד הייתה סופרמרקט של דעות, אני זוכר את זה גם הרבה מאוד שנים אחורה, שהיו גם הרבה מאוד ביקורת, הייתה הרבה מאוד ביקורת, בגלל שאמרו, זה סופרמרקט של דעות, אי אפשר ככה שכל אחד יהיו שמאל ויהיה ימין, ויהיו ניצים ויהיו יונים. הרי גם פרס ורבין, הם היו נץ ויונה. הקונפליקט הגדול שלהם היה גם אישי, אבל גם מדיני. זו הייתה השאלה הבאה שלי, כי באמת פרס ורבין היו ביניהם, כולם יודעים, היו ביניהם מחלוקות. מחלוקות זה מאוד עדינה. זה מאוד עדין. מאוד עדינה היום. מאוד עדין. כן. אבל לא הייתה להם מחלוקת בנוגע למשל להמנון. כמו שיש למרב מיכאלי עם ההמנון. אני לא חושבת שאני לא רואה לא את רבין ולא את פרס עובדים כדוברים של מפלגת בלד. לא, לא. אני לא רואה אותם מדברים על יום הזיכרון כמו שהיא בטיסה מראינה, בלי הקשר למחלוקות שהיו בין פרס לרבין. קודם כל, אם טיסם היא ערבייה, היא לא ציונית, היא ערבייה. יש ערבים ציונים. ראינו ש-2.2 מצביעים, לפי הסקר שראינו קודם, יש יותר מצביעים ערבים לליכוד מאשר למפלגת העבודה. זה משהו אחר. אגב, הליכוד, שיש להם מצביעים מהאוכלוסייה הערבית, וביבי שמנסה לקחת אליו גם 2-3-4, הוא ניסה מנדטים דרך חלק מהרשימה המשותפת, זה לגיטימי לגמרי. בוודאי. עכשיו, זה לא אומר שפתאום הם חושבים ככה או חושבים אחרת, קוראים, יש תהליכים בחברה הישראלית, ולמפלגת שלטון, שהיא כבר 40 שנה בשלטון, קל מאוד. קל מאוד לקחת מגזרים שלמים אליהם. תראי, יש גם... קל למפלגת ימין כמו הליכוד לפנות לבוחר הערבי? קל מאוד למפלגת ימין לפנות לבוחר הערבי. יש להם תקציבים. הם יכולים להבטיח דברים, אבל... הם בשלטון, הם יכולים... הנה, איך נסגר הסידור בין נתניהו לרם? אבל... הוא הבטיח למנסור אבס את הסכום שמנסור אבס רצה לתוכנית נגד אלימות במגזר הערבי באותו יום. אבל זה לא רק זה, זה לא רק זה. יש פה גם הלך רוח. כשערבי ישראל רואים את הסכמי אברהם, הם אומרים בעצם, למה לא גם אנחנו? למה שאנחנו... נחיה במלחמה עם מי שגרים קילומטרים ספורים מאיתנו, כי זה מה שאמרו לנו המפלגות הערביות ומפלגות השמאל לאורך השנים, זה הלך רוח. 100%. אגב, אותו נתניהו שאנחנו מדברים עליו, נאם את נאום בר אילן על שתי מדינות, עשה דברים באמת מרחיקי לכת, הוא זה שהחזיר 13% מחברון. אף אחד במדינה לא היה לו אומץ לגעת בחברון, רק בנימין נתניהו אנחנו לא ניכנס עכשיו לא ניכנס עכשיו לדיון על למה הוא עשה את זה, אבל ענייננו על זה שמפלגת העבודה, נחזור רגע לשאלה המקורית, היא לא מפלגת העבודה של רבין. היא מפלגת העבודה, היא מפלגת העבודה של רבין, זה המורשת של רבין, זה דור אחר, זה דור חדש. זה דור צעיר, גם יושבת הראש וגם הרשימה הרבה יותר רעננה וצעירה, ובאמת אנשים חדשים, זה כן אנשים שבאים
להמשיך את המורשת הזאת, אחרת הם לא היו באים. למה אחרת הדחתם? אחרת הם לא היו מתמודדים בפריימריז כל כך קשים, שזה כל כך יקר וכל כך קשה וכל כך אינטנסיבי, מרצונם הטוב והחופשי אחרת, הולכים למפלגות אחרות. אבל אי אפשר להתעלם מהעובדה פשוטה שעומר בר-לב, שלמעשה זכה בפריימריז אצלכם במפלגה, אמר במפורש שעצם הכינוי, המחנה הציוני שהיה לפני כן למפלגת העבודה, גורם לו אי-נוחות רבה. ואולי זו הייתה טעות לחנות את המפלגה המחנה הציוני. הוא אמר את זה בחוק בית והוא קלט. הוא ומרב מיכאלי, כן. עכשיו, אי אפשר להתכחש, מעבר לקוריוז של ההקלטה, אי אפשר להתכחש לכך שהיום במפלגת העבודה, ברשימה שמופיעה כרגע בצמרת, הנושא של האתוס הציוני כמפלגה ציונית הוא משהו שהוא שנוי במחלוקת בלשון המעטה. אני חושב שאתם מבלבלים את כל הרשימה עם מועמדת אחת. אני כרגע ציינתי את מי שזכה בפריימריז. בסדר, אבל אנחנו לא מדברים על זה, וזה גם לא, זה לא השם של המפלגה אפילו. יש מועמדת אחת שקוראים לה אבתיסאם, והיא לפני עשור או לפני למעלה מעשור עשתה כל מיני פוסטים וציוצים. אני לא הכרתי אותה לפני, אני נחרדתי כשראיתי את זה, אני מודה. אבל אדון, אני לא רוצה להתעכב עליה, כי באמת דיברו עליה הרבה, אבל יכול להיות שנוח שהיא שם כי היא מסתירה בעצם... נוח להתרכז בה במקום לדבר על האירועים האלה שכללו את עומר בר-לב, מרב מיכאלי. זה לא אירועים, זה לא באמת, ומרב מיכאלי לא נגד הצבא, והיא בעד הצבא, ועומר בר-לב את השנים החזקות שלו הוא עשה בצבא, בסיירת, ואבא שלו אנחנו יודעים שהיה בדרגות בחירות. זה לא הסיפור. הסיפור, כשאנחנו מסתכלים על המרכז שמאל, כשאנחנו שומעים את הרעיון שעשיתם עכשיו עם הבחור ממרץ, עם אבי דבוש, אז אנחנו מבינים כמה שמפלגת העבודה היא לא מרץ, כמה שמפלגת העבודה היא לא שמאל, כמה שכל הגישה היא שונה. זאת אומרת, ראינו עכשיו את הסרטון שמרץ עשו, שאני אומר, וואו, על זה הם הולכים להביא קולות? הסרטון הזה הפריע לך? מה זה הפריע לי? לא נעים לי לשבת ולהסתכל עליו. אם ככה מביאים קולות למפלגה ציונית? אני חייב להזכיר שראש המפלגה שלך אמרה שלאור המצב בכיבוש והשטחים, מאוד מאוד מובן שנשים ישראליות לא ירצו לשלוח את ילדיהם לצבא. אז היא הכחישה את זה עוד פעם, אנחנו מדברים על דברים לא ישנים שהוכחשו. אבל לא ניתן להכחיש כי יש הקלטה באינטרנט. עכשיו, עדיין. מעבר לזה, זה יור המפלגה, זה מי שזכה מקום שם בפריימריז. כלומר, אני מסכים איתך שההיסטוריה של מפלגת העבודה היא לא כזו. ההיסטוריה לא כזו, אני מדבר על ההווה. לא, אתה מדבר איתי על דברים שהיו לפני יותר מ-10 שנים, על פה אמירה ושם אמירה ופה ציוט, זה לא נכון. כולל אבתיסאם, אגב, שהגיעה למפלגה ציונית, מפלגה שהקימה את המדינה לטוב ולרע, כל מי שעושה הרבה דברים טובים, עושה גם חלק מהדברים לא טובים, אבל עדיין היא נכנסה מתוך בחירה למפלגה ציונית והתמודדה בה. גיל בלט. זאת אומרת שאני מאמין, אני מקווה, אני בטוח, שכל הדברים שהיו עשור אחורה זה לא מה ש... גיל בלין, למה הדחתם את אותם פעילי עבודה שהביעו תמיכה בכחול לבן, ולא הדחתם פעילי עבודה שהביעו תמיכה במרץ? לא, יצא... קודם כל זה משהו יותר טכני, זה 10 אנשים. אבל הסיפור זה שאם אתה במפלגה, אתה חבר מפלגה, אתה משלם דמי חבר למפלגה, אתה לא יכול פתאום לצאת במודעה שאתה תומך במישהו אחר. איזה דבר זה? להפך, אני רואה פה צעד יפה של מנהיגות, שבאמת ראתה את הדבר הזה, והחליטה, אם זה ככה, הם לא יכולים להיות חברים במפלגת העבודה. זה יפה מאוד. אני לא זוכר מתי ראיתי את זה במפלגה אחרת. יש בליכוד לדעתי עשו את זה, אם אני לא טועה, שכחתי את שמה מהמפלגה, לא מפלגה, קבוצה של הליכודניקים החדשים. 100% הצודקת. לדעתי עשו את זה גם שם. ואגב, הליכודניקים החדשים אז, כשהם היו בשיא שלהם, הם מאוד הרגיזו אותי. כי מה אתם באים? אתם רוצים עם כל האנרגיה וכל הכוח וכל הרצון הפוליטי והשאיפות והחזון, אז תפעלו בצד שלכם, תחזקו בצד שלכם. מה אתם באים עכשיו למקום אחר? לא חבל? גיל בלין, מועמד מפלגת העבודה, תודה רבה לך. תודה לכם. אנחנו יוצאים לפרסמות, תישארו איתנו. תודה שחזרתם. אני רוצה להגיד שלום ואחר הצהריים טובים לחבר הכנסת אוריאל בוסו משס. שלום חבר הכנסת בוסו. שלום ואחר הצהריים טובים. אתם הופתעתם מההחלטה של בג"ץ בנוגע לגיור הרפורמי? זה יהיה עצוב להגיד, אם אנחנו נגיד שלא היינו מופתעים, כי מה, אתה לא מופתע מכזה דבר דרמטי, אבל לצערנו
פעם אחר פעם בית המשפט העליון, בשבטו כבית משפט העליון של מדינת היהודים, נכנס לתכנים ולנקודות, גם היום אגב החלטה בנושא הכשרות מאוד בעייתית. אני לא יודע למה המדינה, בית המשפט העליון, במקום שיעשה הפרדת רשויות נכונה, שיחליט שמשרד הבריאות מטפל בנושא החיסונים, בנושא התרופות, ובית המשפט העליון לא יגידו איזה אנטיביוטיקה לתת, ובית המשפט יחליט גם כן מי נותן את הרישיונות לרכב, שיחליט שהרגולטור היחיד לנושא הלכתי זה הרבנות הראשית, ושגלגל את כולם המדרגות, ועוד הפעם הוא נותן החלטות ונכנס לנעליו, הוא רוצה להחליט. אבל הרבנים הראשיים לישראל לא מחליטים מהי פסיקה, מה זה סדה, סדר דין אזרחי, מה הולך, הם נותנים את זה לשופטים להחליט. חבר הכנסת בוסו, אני מתקשה להבין מדוע אתם בקואליציה כל השנים האלו, ומערכת המשפט פעם אחר פעם, בוחרת במהלכים שאתם נשארים מולם פעורי פה. את צודקת לגמרי, אבל אני יודעת, קודם כל, הטענה שאמרו לנו למה לא חוקקתם חוק, אני לא מסכים עם הנקודה הזאת למה לא חוקקתם 15 שנה בנושא הספציפי הזה. אני לא חושב שאני צריך להגן על משהו שהוא הבית שלי. בית המשפט לפני שנה בא ואמר, תחוקק חוק בנושא הכותל, הכותל הרפורמי, אני לא מבין, הכותל לפני 3,000 שנה ניתן לעם היהודי, והיום בית המשפט אומר לי, היום אתה תטפל בשביל שלא ייקח לך את זה לגופים שהם לא מוגדרים על פי היהדות כמי שזכאים. אינני מבין למה. אותו דבר בנושא הגיור, מאז ומתמיד, אנחנו לא ביקשנו לגייר יהודים. מדינת ישראל יכולה להיות מדינה שיכולים לחיות בה גם אחרים, יש ערבים, אבל אנחנו, אם אתה רוצה להגדיר לי בהגדרה שלי יהודי, הוצאת לי מתעודת זהות את ההגדרה יהודי, אחר כך תגיד לי, אני גם אחליט לך מי יהודי. מאיפה זה? זה לא משהו שכותבים ונגמר. ואני, שלא נגיע למצב שאנחנו עוד שנה, שנתיים, נצטרך להסתובב במדינת ישראל, מדינת היהודים, עם מגילת יוחסין. לילדים שלי, אני לא דואג, אני אדע לחתן אותם בתוך המעגל, אבל מה יהיה עם האנשים שלא מודעים, גדלים בתוך בתי ספר, מוסדות חינוך, עוד דור, עוד שתיים, הנכדים שלו, לא יהיו יהודים על פי הגדרה, על פי הגדרת התורה. אין לנו שום דבר נגד אף אחד, מי שלא רוצה להיות יהודי. אבל כל אחד רוצה שיהדות תהיה מוגדרת על פי ההלכה. אין משהו אחר. אתה לא חייב להיות יהודי, אבל אתה רוצה להיות על פי ההלכה, ואת צודקת שבית המשפט... חבר הכנסת בוסו. כן, חבר הכנסת, אמרת שלמעשה הזכרת את זה שבית המשפט העליון נזף במרכאות במחוקק, שלא הסדיר את סוגיית הגיור במשך הרבה מאוד שנים. אבל אני רוצה אולי להעיר את עיני הציבור בהקשר הזה. למעשה יש חוק במדינת ישראל שמגדיר בדיוק את סוגיית הגיור, נקרא פקודת העדה הדתית בסוגריים המרה, כל אדם יכול לחפש את זה, והחוק הזה מגדיר במפורש שהמרת דת במדינת ישראל תהיה אך ורק באישור ראש העדה הדתית, שראש העדה הדתית בהקשר הזה הוא הרב הראשי. העמדה הזו, העמדה החוקית הפשוטה הזו, נידונה בבית המשפט העליון ב-95, ומאז המדינה ויתרה על הטענה הזו. מה השאלה? שר הפנים נמצא בכיסאו זמן רב מאוד. למה עמדות המדינה שמוגשות מטעמכם, כמפלגה, מיור המפלגה שלך, לא עומדות בתוקף על הזכויות החוקיות של שר הפנים לנהל את מדיניות ההגירה והגיור של מדינת ישראל? יש, קודם כל, הגירה זה אחד וגיור זה שתיים. אנחנו מדברים על משהו אחר. אנחנו מדברים הרי על מה שפה במדינה יהיו גופים שאחרי שאתה נמצא פה וכבר החלטת, כי הרי כל הבעיה של החוק הגיור זה הגיע בגלל הפריצה שיש בחוק השבות. לא, את יודעת, כשאמרו לנו למה אתם חוקים חוקים בנושא דת, אנחנו מבקשים לחוקק חוקים דתיים בשביל שכל אחד יצטרך לחוקק. אנחנו ביקשנו להשאיר את הסטטוס קבוע, הפוך. לא רוצים לשנות את הסטטוס בו. בית המשפט העליון בא פעם אחר פעם ורוצה לגרום לנו לחוקק חוק. אתה יודע את הנקודה, אתה יודע מה? אין חוק לגבי ברית מילה. אבל כולם יודעים שברית מילה נעשית לפי הלכה. אבל לפחות זה בחירה אישית של בן אדם. אבל בנושא יהדות, את יודעת שהרב הראשי לישראל, הרב הרצוג... כן, בקצרה בבקשה, חבר הכנסת בוסו. הרב הראשי לישראל, הרב הרצוג, שהוא לא מוגדר רב פנאטי, הוא היה בן אדם מקובל על כל העם. כתב לפני שנים רבות מכתב לראש הממשלה דאז, סכנת הרפורמים במדינת ישראל שהיא סכנה ליהדות. הרבנות הראשית חוגגת בימים הללו 100 שנה להיווסדה. לפחות כמעט 30 שנה לפני קום המדינה. אנחנו לא חושבים שיש מישהו אחר שיכול לנהל את נושא הדת וההלכה. יש רבנים ראשים שנבחרו כחוק, הם הממלכתיים, צריך להשאיר את זה בידיהם, ואנחנו, בעזרת השם, כל ממשלה שתקום ידעת שנושא בוסו, את זה גם לצערי, ככה. לצערי לא תכנו לגעת בנושא הזה, אפילו בזעיר אנפין, יש פה הרבה על מה לדון ועל מה להתווכח, או על מה לא להתווכח. אנחנו
מודים לך. תודה רבה. תודה. ואנחנו אומרים שלום ללורן פוריס, חברת הנהלה של ארגון ההורים בירושלים ובמועצה הארצית. שלום לך. שלום לך. אנחנו שומעים שרוצים להאריך את הלימודים עד סוף יולי. אתם שמחים על ההחלטה הזו? ההחלטה היא החלטה טובה. התלמידים בעצם נמצאים בבית כבר מזה שנה. חלק ממש לא הגיעו כמו תלמידי החטיבה, ונוצרו פערים לימודים משמעותיים, ויותר חשוב מזה פערים רגשיים. עכשיו, כדי לממש את ההחלטה הזאת, קודם כל צריך להקצות לזה כסף, כי הנושא כולו צריך להיות ממומן באופן בלעדי על ידי הממשלה. זאת אומרת, זה משהו שצריך להיות מתוקצב, וזה צריך להיות ברור. דבר שני, חייבים לאפשר לתלמידים באזורים הירוקים, באזורים הצהובים והכתום בהיר, להגיע פיזית לבית הספר. כי רק ככה בעצם הנושא הזה יוכל להתקיים כמו שאנחנו מצפים. הפערים הרגשיים הם לא פחות משמעותיים מהפערים הלימודיים. תלמידים שישבו כבר כמעט שנה בבית, לא ראו חברים, לא התארו, זה כל כך משמעותי שיגיעו, שישתחררו, שתהיה פעילות. ואין ספק שזה צריך להיות בשיתוף פעולה גם עם ארגוני המורים. למעשה, לפי הסטטיסטיקה, זאת אומרת, שמסתבר שיש רק 35% מהמורים שבכלל מעוניינים ללכת וללמד בחודש יולי, ו-25% מהגננות. זאת אומרת שכן, כן. הם לא מעוניינים ללמד. רובם לא מעוניינים, רובם באמת לא מעוניינים, ואני יודעת, צריך יהיה למצוא את הדרך כדי לאתגר וכן לתת את המוטיבציה שיגיעו ללמד, כי יש משמעות בעצם שהמורים ילמדו את התלמידים, ולא תומכי הוראה שבואו ויצטרכו גם להכיר את התלמידים, וגם בחלקם להכיר את החומר. כי יודעת למה אותם צוותי חינוך לא רוצים ללמד? אני מניחה הרי מציעים להם תשלום, זה בתשלום. אני מניחה שלחלקם יש גם ילדים, ויש להם את החודשים הרגילים שמלמדים, ומהסיבות שלהם הם לא מעוניינים, חלקם גם עבדו מאוד מאוד קשה, כי הם לימדו בזום, ויכול להיות שהאתגר של החודש הנוסף לא מתאים להם. הדרך היא באמת בהידברות, ולאתגר אותם בצורה חיובית, וכן לנסות להמריץ אותם להגיע. בסופו של דבר הרי זה מתנקז לשאלת הכסף, כי אני מתארת לעצמי שאם... חלק מהשיקולים ללא ספק הם שיקולים כלכליים, ובנקודה הזאת אין שאלה שהממשלה צריכה לקחת האחריות הבלעדית. אני מבינה אבל שהשר... כן, שהורים לא יכולים לקחת חלק בעניין הזה. אני מבינה אבל ששר האוצר ישראל כץ אמר שהוא כן יממן את התוכנית. בסדר גמור, אנחנו בעד שהוא יממן את התוכנית, ולתת את האפשרות לתלמידים להשלים את החומר בצורה מיטבית, ולהתחיל את השנה הבאה בצורה חלקה, כי מה שקורה, כמו שראינו גם עכשיו, גם בבגרויות חורף, וגם לקראת בגרויות הקיץ, בסופו של דבר ההקלות היו, אבל לא באמת משמעותיות. התלמידים צריכים להיות בקיאים בחומר, והחורים שנוצרו, גם כתוצאה מהזום, לא כולם למדו בזום בצורה מיטבית. אין ספק שהנושא החינוכי הוא מהחשובים, ויש פערים בהחלט שצריך לסגור, אבל את יודעת, יושבים הורים בבית, יושבים פקידים במשרד האוצר, במשרדי הממשלה, ותוהים, זה לא קשור אלייך, זה ארגוני המורים, אבל עכשיו יהיה מסע ומתן, תהיה הידברות. מי מבטיח לנו שבראשון לספטמבר ייפתחו הלימודים כרגיל? אנחנו הרי לימודי ניסיון מארגוני המורים, יודעים שיומיים לפני הראשון לספטמבר קמים ראשי ארגוני המורים, ודורשים עוד כסף, אחרת לא ייפתחו הלימודים. אז וואלה, השנה צריך לנהוג בעודף אחריות. הדבר הזה, הסגה הזאת, לא יכולה להתרחש, בטח אחרי השנה הקשה מאוד שעברה על התלמידים, על ההורים, על המורים בסופו של דבר, שגם חלקם לא הוכשרו ללמד בזום, והיו צריכים לעשות את זה. ולכן אני באמת, באמת מבקשת לנהל את הנושאים האלה בזמן, ולא להביא אותנו לסגה של פתיחת שנת הלימודים, ועוד פעם למצוא את עצמנו עם ילדים בבית, זה יהיה בלתי אפשרי. גם ההורים, מעבר זה, לא ש... מערכת החינוך היא לגמרי לא שמרטף, אבל ברגע שבעצם ההורים נושאים את הנטל, של, שהילדים נמצאים בבית, לומדים לבד, המתח הזה, אנשים צריכים לתפקד, זאת אומרת, הם לא יכולים רק להתעסק, הורים לא יכולים רק להתעסק בלשלים לילדים שלהם את הפער. המדינה צריכה בנקודה הזאת לקחת בהם גם אחריות. אתם בקשר עם ארגוני המורים? יש קשר, לא כולנו עושים את זה. זאת אומרת, אני באופן אישי לא עוסקת בקשר עם ארגוני המורים, אבל אין ספק שיושב ראש הוועד ו... חלק מארגון ההורים הארצי, כמובן, שנמצאים בקשר עם ארגוני המורים, בטח. את חושבת שיש ממש בטענה שהשנה האחרונה הרבירה את המודעות בציבור לנושא החינוכי, ואת חוסר האמון של הציבור הכללי בארגוני המורים?
אני מעדיפה לא לחלק ציונים לארגוני המורים. זאת אומרת, זה כמו שלא הייתי רוצה שארגוני המורים יחלקו ציונים לארגוני ההורים. אני פשוט מעדיפה לדון לגופם של דברים ולא לא להיכנס לנציגי... לא, לא, אני לא מדברת, אני לא מדברת על דמויות, אני מדברת על התווך הזה שיש כיום בין הציבור לבין החינוך של הילדים בסופו של דבר. אין, זאת אומרת, ברור לי שזה מורכב, ברור שכל הסיפור מורכב, וברור לי ש... גם כשראינו את הנתונים, גם כשדיברו על החיסונים, מצד אחד הייתה דרישה שהתחסנו, ומצד שני אנחנו באמת ראינו שהתהליך ערך מעבר לפרק הזמן שחשבנו שהוא צריך לקחת, אבל אני מאוד מאוד מקווה שהדברים כאילו יעבדו כמו שצריך ויגבירו את האמון. כולנו אני מעדיפה באמת לקוות שהדברים יסתדרו והתקציבים, שיקצו לחודש הנוסף, יגיעו, והתלמידים יצליחו להתגבר על הרי החומר שמחסירו. אנחנו מצטרפים לבקשה שלך. כן. תודה רבה, לורן פוריס, הנהגת המורים הארצי, הנהגת ההורים הארצי, סליחה, אנחנו יוצאים לפרסמות, כבר נשוב. תודה שהצטרפתם, אנחנו בזמן כנסת ממשיכים עם משה גרין, יושב ראש מפלגת צומת. שלום משה. שלום נווה. מפלגת צומת, כבר הגלגול לדעתי השלישי של השם הזה. לא. לא. מפלגת צומת קיימת משנת 1983, הקים אותה הרמטכ"ל דאז רב אלוף איתן. רפאל איתן, רפול. רפול. נבחרתי להיות יושב ראש המפלגה בשנת 2000 בתמיכתו של רפול. ואנחנו התגלגלנו, וכמובן, מפלגה עולה, מפלגה יורדת. ובכנסת ה-22 החלטנו שאנחנו מרימים את הדגל החקלאי, מה שנקרא, כי אנחנו חקלאים מאוד במצוקה, והובלנו את המפלגה לבחירות, קיבלנו כ-15,000 קולות, שזה יפה מאוד בחודש וחצי, ובכנסת ה-23 התמניתי להיות יועץ ראש הממשלה לעניין התיישבות וחקלאות, ולא התמודדנו, כמובן חתמנו הסכם הליכוד, שאני חתמתי וביבי חתם שם, לא עמד ביבי בהסכם, תקע לנו אולי אפילו סכין בגב. מה זה הסכין בגב הזה? תראי, יש לנו, לנו כחקלאים יש לנו המון בעיות. אנחנו מוכרים את התוצרת שלנו ב2-3 שקלים, ואת קונה אותה בסופרים ב-12 שקל, וזה מגיע למצב שמגיעה המסעית שלנו ועומדת מול הסופרים האלה, ואת תבוא עוד שעה, תבוא עוד חצי שעה, ובעצם בשעה 12 מורידים את המחירים לשליש, אף אחד לא נהנה מזה. אני למשל כמגדל עופות, מוכר עופות ב5.5 שקל, את קונה את זה ב25 שקל בשווקים. אני צמחוני. בלתי ייתכן. אז בכלל מצבך מצוין, אז את לא צריכה עופות. נכון. אבל אם אנחנו מדבר על העגבניות, אז העגבניות שאת קונה ב2 או 3 שקלים, היא נמכרת ב-10, ב-8, ב-9, פער מחירים שהוא עצום. זה משהו... אני לא רוצה, אני רוצה ללכת יותר להיבט הפוליטי, כי היה לכם הסכם עם הליכוד, אתה אומר שנתניהו תקע לכם סכין בגב, מה הכוונה? כלומר, איפה הרגשתם את הפגיעה בכם? תראי, אני רוצה לדבר על קטע מנהיגותי. עכשיו, כשאנחנו חותמים עם ראש ממשלה על הסכם, אנחנו מצפים שראש ממשלה יעמוד בו. ואם אני יושב עם ראש ממשלה והוא מדבר איתי על פערי התיווך, ואני יוצא החוצה ונותן היתרי מחירה למכור בתוך המשקים, ואני עשיתי את זה, אני מצפה שיהיה לזה המשכיות. זה אחד. שניים, אדם בן 85 שמגיע למשפט ומראה לשופטת את תמונה שלו עם הנאצים, שתלו אותו מהרגליים, ואומר, תראי, אני בן 85, הגעתי לגיל כזה, ואני משתמש בחלק האחורי, שזה בית אימון או רפת, משמש לזה למגורים, אומר, זה שימוש חורג, ולכן אתה גם מקבל כנס, ואני לא לשכת הרווחה. יש כאן איזשהו פער, באופן כללי אני אומר את זה, בכל הקטע המנהיגותי בארץ שלנו. ולכן אנחנו באים לשם. אנחנו כל היום מתווכחים על הימין, ומתווכחים על השמאל. בוא, אני אומר את זה במה שנקרא בלשון מלאה. האידיאולוגיה שלנו בצומת נשארה והייתה ימין, אנחנו ימניים, אבל הימין שונה. ימין הרבה יותר אלגנטי, מה שנקרא. ואתם מתכוונים לרוץ, עליו שאתם לא עוברים את אחוז החסימה. תראי, הנושא הזה הוא מאוד מעניין.
גם הנושא של אחוז החסימה, כן או לא, אז היום אנחנו עושים סקר. היום זה פעם ראשונה שערוץ 20 הזמין אותי, וחושף אותי מה שנקרא בתקשורת, וקודם כל תודה רבה לכם, כי אתם באמת מיצים, וכל המפלגות שלא עוברות את אחוז החסימה, לפי הסקרים, אז לא מזמינים אותם. אבל אני אשאל אותך שאלה אחרת. בכלל מישהו שואל עלינו? אף אחד לא שואל עלינו. איך אנחנו יכולים לייצר במדינה שלנו מנהיגים, מתוך העם, שינהיגו אותנו ולא נגיע לבחירות החמישיות. אבל אולי לא, אולי לא שואלים אתכם, כי אתם באמת מבחינת המנדטים, מבחינת היכולת שלכם להשפיע, היכולת היא נמוכה, בוא נאמר את האמת, בעצב רב. תראי, שאת אומרת שהיכולת שלנו להשפיע היא נמוכה, אני לא מסכים איתך. אנחנו באים מעולם העסקים. אני חוץ מאשר אותי חקלאי, אני גם איש עסקים. ובעולם עסקים, הדרך פתוחה לפניי. אם אני אכנס היום למנהל בנק ואני אבקש ממנו על מילה שלי, תיתן לי אשראי, ייתן לי. אז למה פה כן ופה לא? כי המשחק הוא מכור. מישהו החליט שאנחנו משחקים כאן אך ורק בכל מיני שחקנים קבועים. שחקן ראשון זה לפיד, הוא בא מהתקשורת. שחקנית השנייה הזאת מירב... מיכאלי, שהיא גם מגיעה מהתקשורת. איך יקרו אותנו בתוך חקלאים? סליחה, משה, אני צריכה לקטוע אותך, כי אנחנו עוברים לנתניהו, להצהרה שלו. אני מתנצלת, אנחנו כבר נחזור. בבקשה. In the forefront of this battle, and has met those challenges, as you have too, in your respective countries, we are now emerging from the corona with the green passport, having vaccinated... 90% of our population has received one jab or two, or has already recovered. So we don't have that far to go. I wouldn't say that we're rushing towards herd immunity, but we're getting there, and we'll see how that works. I think Israel serves as a model for the world, and we're discussing some of our experiences, sharing those experiences with our friends, and indeed your two wonderful friends for Israel. But we're discussing something else, and this is the main purpose of this visit. I think we're all aware, the three of us, that once we get over this cycle of the disease, we have no guarantee that it won't come back. We don't know how long, nobody knows, how long these vaccines will hold up. Is it half a year? Is it a year? Is it 2 years? Is it more? Is it less? We don't know. And therefore, we have to protect our people against the reemergence of this pandemic or mutations, and we want to create two capacities. We think that by joining our resources, the resources of three small but very able and gifted countries, we can better meet these challenges. What we're talking about is establishing a joint R&D fund of Israel, Austria, and Denmark, and beginning joint efforts for common production of future vaccines. I think this is something that we have to do because we're going to probably need, I can't say with certitude, but with very high probability, we'll probably need protection for the future. We've just gone through a century where humanity has been very lucky since the Spanish flu that killed so many tens of millions around the world. But we've had intermittently, we've had SARS, we've had Ebola, we've had other diseases, and now we have COVID. And we have to make sure that we can protect our peoples and also help other countries and humanity at large. So we're thinking of a joint, we're not thinking, we're going to do a joint R&D fund and discuss the production, the possibility of joint investment in productions of facilities for vaccines. I think this is great news, and I think it reflects the respect we have for each other and the belief, the confidence that we have in working together to protect the health of our peoples. Meta, please. And this is exactly what it is about, to protect our people. Since the beginning of this global pandemic, we have been working very closely together, Israel, Austria, and Denmark. I am very pleased that we are able today to... תודה שחזרתם, אנחנו ראינו כרגע סרטון קצר מתוך ההצהרה של ראש הממשלה נתניהו יחד עם ראשי הממשלה של דנמרק
ושל אוסטריה, הם דיברו שם ביניהם על השיתוף פעולה ביניהם שהיה מוצלח מאוד, על הקשר ביניהם לאורך הזמן של מגפת הקורונה ועל הקשר שיימשך בין המדינות. אנחנו נחזור לזה אולי בהמשך, בינתיים אני רוצה לחזור אליך משה גרין, יושב ראש מפלגת צומת, קטענו אותך באמצע משפט, בוא תסיים אותו בבקשה בקצרה. עוד פעם, דיברנו על הקטע המנהיגותי. כן. אני חושב שמנהיגות יכולה לקום מתוך העם. אני חושב שאנחנו כעם יהודי, אנחנו מוכרחים שיהיה לנו מנהיגים חדשים, ואנחנו כל הזמן ממחזרים את אותם אנשים. עכשיו, מחזרים אותם כי התקשורת היא מאוד באה והיא מאוד לויאלית לאותם אנשים שמתמודדים שם. אנחנו אנשים טובים, אנחנו אנשים שמובילים, מובילים לא מעט עניינים בתוך המדינה שלנו, אם זה בעולם העסקים, ואם זה בעולם החקלאות, ובאמת אני חושב שהגיע הזמן, שאם באמת אחרי 4 בחירות לא יצריכו לשבת שם אנשים ולהסתדר, שיפנו את זה, יפנו את המקום לאנשים אחרים. אתם רוצים עד הסוף. אנחנו רוצים עד הסוף, יש לנו אג'נדה מאוד ברורה. קודם כל בנושא הזוגות הצעירים, שזה מאוד חשוב. ואנחנו לא רואים פתרון היום שזוג צעיר יכול להיכנס אחרי שהיה בחופה, ולהגיע לדירה שעולה בין 1.5 מיליון ל-2 מיליון שקל, שזה המון כסף. משה גרין, אני מודה לך על הרעיון הזה, תודה שבאת לפה, יושב ראש מפלגת צומת, נאחל לכם בהצלחה. אני רוצה להודות לך, עורך דין דוד פטר. רצית להגיד משהו לקראת סיום, היה לך משהו לומר? אני חושב שלמעשה בבגץ הגיור, שהתקשורת עסקה בו הרבה מאוד בתקופה האחרונה, נשמעת איזה משהו מאוד חשוב מהשיח. בית המשפט העליון נזף במדינה שהיא לא הסדירה את נושא הגיור עד היום, ולכן היא כביכול נאלצת לפרש את החוק וליישם אותו. אלא שמדובר פשוט בקביעה לא נכונה, עובדתית. יש חוק במדינת ישראל, פקודת האמרה, פקודת העדה הדתית המרה, שהיא קובעת למעשה שהמרה דת היא רק באמצעות חוק. ולכן מה שקורה שבית המשפט העליון התעלם מהחוק ב-95, והיום נותרנו באין ברירה בגלל אותה התעלמות ב-95. מעניין. כלומר, נותרנו ללא כללים במערכת המשפט, ומהו משפט ללא כללים אם לא כוח גולמי. תודה רבה, עורך דין פטר, פורום קהלת. תודה. תודה לכם שהייתם איתנו, נתראה שוב כאן בשבוע הבא.